פרשת ניצבים קודם כל, קוראים אותה לעולם לפני ראש השנה, בשביל שאנחנו נרגיש שאנחנו בעצם ניצבים היום כולכם, אחרי הכללות ששמענו בפרשת כי תבוא, הברכות בעצם, אבל זה לא הכי נעים, אז אנחנו אומרים, אתם ניצבים אף על פי כל הקטרוגים וכל העניינים הבלתי רצויים, אתם ניצבים כסלע איתן, כמו ניצב מלך, בתוקף גדול וזכאים בדין. אבל יש תנאים לזה, אתם ניצבים היום כולכם. היום זה ראש השנה, יום הדדין הרבה, כך אומר הזוהר, וכולכם, מראשיכם ושבטיכם עד חוטב עציך ושואב ימיך. כל הלשון. כדי לזכות בדין, אז הגם כל שאנחנו הלשון, לא תמיד כל הצדיקים התורה, הגדולים, בכל מקום. לא תמיד אנחנו הכי בסדר, נכון? אבל הערובה לזכות בדין היא האחדות. אתם ניצים היום איך כולכם, אומר הרבי, עם ישראל משול לקנים, כמו קנה איסוף, שכל קנה וקנה בפני עצמו אפשר לשבור אותו. אבל כאשר לוקחים כמה קנים ועושים עם חבילה, אי אפשר לשבור אותו. קשה מאוד מאוד. ככה עם ישראל. אז מתי אנחנו מדלגים על מידת הדין? כאשר אנחנו באחדות. לא מספיק שאנחנו מקבלים קבלות טובות, ביראת שמיים, בסור מרע ובעשה טוב, בוודאי. בהגברת שיעורי תורה, הגברת דברים טובים. עלינו להיות באחדות אחד עם השני. לא באחידות, אחידות שכולם חושבים כמוני, ממש לא, אלא באחדות, כל אחד חושב איך שהוא רוצה, ואנחנו מאוחדים אף על פי חילוקי הדעות. הוא לא אוהב אותי כל כך, אני משתדל שהוא אוהב אותי, אבל אני לא מוותר על דעותיי, הוא גם לא מוותר על דעותיו איך שהוא רוצה, אבל אנחנו באחדות. הערובה לראש השנה טוב ומתוק, זה אחדות. אחדות בתוך הבית, איש ואשתו, קודם כל. והילדים, והמשפחה הקרובה, והחברים וכלל ישראל. כאשר יש אחדות, גם אם יש לא עלינו חטאים, ודברים לא טובים, אז בכוח האחדות השם שומר עלינו. כמו שמסופר הסיפור ידוע, מחיילי בית דוד, שהיו כולם יראי שמיים דתיים, עם פאות וזקנים, צדיקים, אבל היה ביניהם דלתורים ודוברי לשון הרע. הרבה ריחוליות היה ביניהם, עם כל הדתיות שלהם. היו יוצאים למלחמה, היו הרבה נפגעים ומתים. אבל היה מלך ישראל שקראו לו אחאב הרשע, עם אשתו איזבל. שהיה עובד עבודה זרה והיה רשע גדול. כשהיו יוצאים למלחמה בזמנו, אף אחד לא היה נפגע, ורובם היו עובדי עבודה זרה. החיילים. עובדי עבודה זרה לא נפגע אף אחד. הצדיקים של יהודה המלך מלא נפגעים. שואלת הגמרא, ייתכן? איך יכול להיות דבר כזה? זה לא מתקבל על הדעת. אומרת הגמרא בלי להתבייש. הם היו באחדות, חייליו של אחאב, והחייליו של דוד המלך היו בפירוד לבבות. לכן, כל הלשון, כל התורה, בכל... אתם ניצבים היום כולכם כנגד כל האויבים, אויבים מבית, שזה היצר הרע של כל אחד מאיתנו, אויבים מחוץ, שזה כל הערבים וכל אלה ששונאים אותנו. התשובה לזה, האחדות. אנחנו יודעים, אשר פרצה המלחמה, הארורה הזאת, הרקע על המלחמה היה, כפי שהאויבים בעצמם אומרים, הפירוד לבבות והסרבנות והשנאה שהיה בין אחד לשני טרם המלחמה. אז אם נתקן את הסיבה למלחמה, זה חוסר אחדות, לא תהיה מלחמה, לא יהיו חטופים, הכל יהיה בסדר. אז צריכים לשים את הדגש על התחזקות בתורה ומצוות בוודאי, אבל תוך כדי אחדות, לשים דגש
על קמפיין גדול, כל אחד יעשה לעצמו את הקמפיין של אחדות. לא לתת מוסר לשני, להתאחד עם כלל ישראל. באמת בלב שלם. ולהקרין את זה. גם לאלה שאנחנו כועסים עליהם, בדעות שלהם בר מינן, דעות איומות, מרגיזות כל אדם נורמלי, נכון? אבל הם אחים שלנו. מה לעשות? יש להם שכל, אבל עקום. שכל עקום מאוד. הם לא אשמים. הם גדלו, הכילו אותם ממש סבלה, ממש זו המילה האמיתית, של תכנים. זה הצורה שלי, זה מה שיצא מהם. מה אפשר לצפות? הם לא אשמים. צריכים לאהוב אותם, זה לא לתקן. הצלחנו לתקן, מה טוב, לא הצלחנו, אנחנו ממשיכים לאהוב אותם, גם אם לא הצלחנו לשנות אותם. זה לא קשור אחד לשני בכלל. זה נקרא אחדות. לא אחידות, אחדות. אז זה דבר אחד אתן וזה, היום כולכם לפני השם אלוקיכם. מראשיכם שבטיכם, חוטב עציך שוממך. מי היה חוטבי עצים ושואבי מים? אומר רש"י, בזמן משה רבנו, היו כמו שהיו בזמן ישוע, היו הגבעונים שרימו את ישוע ונכנסו לעם ישראל בדלת האחורית, התגיירו בגיור לא איי, אז אמר היות שנשבעתי לכם, אתם תהיו שואבי מים וחוטבי עצים. ואיפה הם עבדו? אותם שואבי מים וחוטבי עצים, וגם כותים כאלו גם, עבדו בבית המקדש. כלומר, עבדו בירושלים, הם היו גרים בירושלים, והם עבדו את העבודה הזאת בירושלים, הם זכו לגור בירושלים. ואנחנו צריכים להיות באחדות, גם עם שואב בימיך וחוטב עציך, אנשים הכי נמוכים האלו, שהגירות שלהם, הגירות עצמה, לא איי, ככה. התורה אומרת שזה ככה. היו גרי עריות, כותים, כל מיני. היו מכירים יהודים כאלה, לא חלק, גם איתם באחדות. ככה כתוב בתורה, כל 10 הדרגות. ועל ידי שאנחנו לומדים להיות באחדות, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק, על ידי זה אף אחד לא יכול עלינו. לכן הסוד שלנו, אתם נמצאים היום כולכם, אסור שאף אחד יהיה חסר. בתוך הראש שלך, בתוך הנפש שלך, באמת לאמיתו, ועל ידי כך, שאם אתה באחדות נפשית עם כולם, אתה לא שונא אף אחד, שאתה בא לדין למעלה, אתה לא בא לבד, אתה בא עם כולם. כולכם ניצבים. אם אתה בא עם כולם, אתה אדם כללי, לא רק אדם פרטי. אומרים, תעברו בדין, אתה עובר את הדין. מכוח כולם, יבואו אלו ויחפרו על אלו. אבל אם אתה אדם פרטי, צדיק, כל הכבוד, אבל אתה לא יכול לסבול את זה ולא לסבול את זה ולא לסבול את זה. כל הצדיקות שלך לא תעזור לך בדין. הוא החיילים של דוד המלך. אז צריך שאנחנו עושים תשובה. תשובה היא לא רק לקרוא עוד פרק תהילים, ועוד שיעור תורה, ולהרבות בצדקה, ולא לדבר לשון הרע, להיות בן אדם טוב. ברור, שולחן ערוך, צריכים לקיים שולחן ערוך, אין בזה שאלות בכלל. צריכים להתחזק בזה כל יום וכל הזמן. אבל שוכחים שהאחדות היא חלק אינטגרלי מהיהדות. כמו שהשם אחד, מה ישראל השם אחד, אין עוד מלבדו. אז ככה כל הבריאה כולה היא באחדות כלפי השם. אף על פי שבחיצוניות יש גם דברים לא טובים, נכון? אנחנו עם אחינו בני ישראל צריכים להיות באחדות. נקודה. וזה צריך להיות בראש השנה, בכל השנה כולה. אם הראש טוב, הכל טוב. אם יש בעיה בראש, אוי ואבוי לנו. אם יש בעיה דעות רעות וקלוקלות, צריכים לעקור, כפי שכתוב, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה, ולענה. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. מה זה שורש פורה ראש ולענה? שורש, לא רואים את השורש, הוא באדמה. אדם הוציא את העשב, קצץ את העשב שאצלו בגינה. גינה עכשיו אומרת נקייה. הרי כמה ימים עוד הפעם, איך יכול להיות? הוצאתי את הכל. השורשים נשארו. מהשורשים זה נקרא שורש פורה ראש, ולענה, לענה דבר מר, דבר רע. מה זה? זה חוסר האחדות.
זה השורש, בורא ראש. אדם, צריכים לשרש עבודה זרה, כתוב, מהשורש שלה, לעקור אותה, לעקור את התרבות הזאת של חוסר אחדות. בין דתיים, בין דתי לדתי, בין סוג כזה של דתי לסוג כזה, אחד במחנה הזה, אחד במחנה הזה, אחד חסיד, אחד ליטאי, אחד ספרדי, אחד אשכנזי, כל הדברים, הכל אחדות. יש רמז בזה, אתם ניצבים היום כולכם, אתם זה ראשי תיבות, אשכנזים, תימנים, מזרחים. זה כלל ישראל, זה רמז, כן, זה דרך הצחות, כולם ביחד. אבל לא רק במוצא, בתרבות, במנטליות. גם שהוא שונה ממני בדעות שלו, צריך לאהוב כל אחד, לכבד כל אחד ואחד. את הדעה שלו, אותו לא חייב לקבל. כל אחד בנשמה שלו, והדעה שלו, והעניין שלו. אפילו דעה רעה אפילו. אבל תאהב את הבן אדם, תשנא את הדעה, אם הדעה היא נגד התורה. זה דבר אחד, קודם כל, הסגולה בדוק ומנוסה, תהיה באחדות עם כולם. תוריד פרופיל קצת מהאגו שלך. תוריד פרופיל קצת. להיות בגובה העיניים בכולם, אבל לא בשביל לקבל את הברכה מהקדוש ברוך הוא, לא תצליח לעבוד על הקדוש ברוך הוא, אפשר לעבוד עליו. באמת תהיה ככה. כי זה האמת. והשקר זה הגאווה, והאישות, והמחלוקת, והזלזול בשני. זה השקר והסטרה אחרא ממש. פן יש בכם שורש, פורש ולענה. שורש, פורי ראש ולענה. ראשי תיבות, לא לפי הסדר, שופר. למה? השופר מוציא, משרש את העבודה הזרה של בקרבך, את העבודה הזרה זה הישות האמיתית שלך. הוא מנקה את הכל, פו, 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 מעיף את כל השטויות שלך, הוא צריך ניקוי ראש. מהשורש, כשופר לשון שיפור, אנחנו משפרים את המעשים שלנו. משפרים את המעשים, מורידים קצת את האגו. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו? יחרדו, בוודאי. יחרדת קודש. אומרים, למה הקדוש ברוך הוא, כשהוא עושה חסד, ויגשם לעולם זה חסד. וכתוב גבורות גשמים, אבל זה סוג של חסד. למה הוא עושה רעמים וברקים? הוא מפחיד את הבן אדם. ולמה הוא עושה? כדי שנהיה כלי לגשם, לגשמיות. גשם זה גשמיות. נהיה כלי. מה עושים? עושים רעמים וברקים, בום, רעש, מפחידים, אורות, קולות. למה? זה כדי לתקן, לשבר ולתקן את העקמומיות שבליבו של אדם. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. כלומר, זה בא כדי שתהיה כלי לגשם, לגשמיות, אתה חייב להוריד את האגו. אז כדי שנהיה כלי לברכת השם, זה הורדת האגו, זה השופר, שפחד מכניס קצת. מוריד את האגו קצת. מוריד את האגו קצת למטה, ואז אני יותר חושב, בצורה יותר נכונה, ויותר טובה, אחד עם השני, פי שפעם הזכרנו, ביציאת מצרים, לא נאריך בזה כרגע, ונזכיר את זה, תקשרו את זה לפה. ביציאת מצרים, כתוב, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. אומר הקדוש ברוך הוא משה רבנו, גם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, וגם אני שמעתי. כתוב, הנוטח אוזן, הלא ישמע, מי שברא את האוזן בוודאי ישמע. היוצר גויים, הלא יוכיח. היוצר עין, הלא יביט, מי שעשה את העין בטח הוא רואה. אז מי הראשון ששומע את נאקת בני ישראל? אחד והיחידי, מי זה? קדוש ברוך הוא. אז מה הוא אומר למשה רבנו? וגם אני שמעתי. תגיד, היה צריך להגיד, שמוע שמעתי את נאקת בני ישראל. וכי משה רבנו חשב שהקדוש ברוך הוא שמע את זה שני? ודאי שלא. אז מה זה כתוב? וגם אני, וגם זה ריבוי, ו' זה ריבוי, וגם זה גם ריבוי, זה ריבוי חי ריבוי, התחבירית. אלא מהי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחרי שהייתה את הגזרה שגם את הקש והטבן הם ילקטו בעצמם ולא יפחיתו ממתכונת הלבנים תמול שלשום, היה גזרה קשה,
ויפוץ העם בכל ארץ מצרים, וילקט לו קש, וזה הקש ששבר את גב הגמל. היה להם כל כך קשה העניין הזה, לא יכלו כבר לעמוד בזה. כל אחד הוריד את האף שלו, ונשבר לגמרי, והשבירה גרמה שהוא התחבר עם שבר כלי אחר. שברי הכלים מתאחדים, כל השברים לכלי אחד אדיר. אי אפשר לחבר שני קדים שלמים. שוברים את שני הקדים, שני הקדים נשברים, אפשר לעשות בהם קד אחד גדול. המתין קצת וקצת, זה אפשר לסדר את זה. כאשר נשברו, אז אומר, וגם אני שמעתי. מה זה וגם אני? אחרי שאחד הקשיב אל השני. יהודי הקשיב לרעהו. יהודי היה אכפת מהשני. השתתף בשמחתו ובצרתו של השני. השתתף, כאב לו, דיבר, הקשיב, שמע. אומר, אם אתה תקשיב לשני, אז גם אני אקשיב אליך. וגם אני שמעתי. אז זה אותו הנקודה שלנו פה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. לא חלקכם, כולכם. כולם. אם חסר אחד, חסר באחדות. כולנו.גיד, אני עובד כולם חוץ מזה. על מי אתה עובד? אהבת ישראל היא לא מוגבלת. גם הקדוש ברוך הוא אוהב אותך עם כל הג'וקים שלך. וכל השטויות שאתה עושה. כל העבירות שאתה עושה. כל אחד שאנחנו עושים לא הכי טוב לקדוש ברוך הוא לפעמים. שהוא אוהב אותנו עם הכל. אז גם אנחנו צריכים לאהוב אחד את השני, עם כל הדברים הלא נעימים גם שקיימים. הם קיימים. אחד לא אומר שזה לא קיים. זה קיים. הלאה. עכשיו זה דבר הראשון, מה שנקרא הסגולה, רוצים סגולות. הנה זה סגולה. תהיה באחדות, אתה תהיה באחדות, אתה תקבל ברכה. זה קשה. כאן אין בעיה לקבל עליי, לקרוא כל ספר תהילים. אין בעיה. נכון, זה לא קשה. אבל להיות באחדות עם זה, ועם זה, ועם זה, אוי, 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 זה קשה לי. אבל זה האמת, תעשה את האמת. עכשיו בואו נמשיך. איך אנחנו מקבלים שהתפילות תתקבלנה אצלנו? איך אנחנו דואגים שהתפילות אכן יהיו תפילות מסודרות אצלנו, כמו שצריך, וכל התפילות תתקבלנה? איך אנחנו מסדרים את זה? יש זוהר שצריך להבין אותו, אומר שמי שמבקש בראש השנה גשמיות, נקרא כלב. הוא כותב. בכלל מי שמבקש גשמיות נקרא כלב. כך הוא כותב. הרי עם ישראל, בכל תפילה, בכל יום, יש לנו 12 בקשות ב-18, שמבקשים גשמיות. תן ברכה, רפואה, אויבים תוריד. גשמית, רגע גשמית. אז מה זאת אומרת, לפי הזוהר, מה נקרא כלב? אפשר בלי גשמיות. צריך להבין את כוונת הזוהר. שים את זה בצד. צד שני. בראש השנה ממלכים את הקודש ברוך. אני עכשיו עסוק בהמלכת המלך. כל כולי בהמלכה של המלך. כדי להבין מה זה המלכה של המלך. שהמלך עובר, כולם בביטול טוטלי. אומרת הגמרא, מן דמחווה ומחוג כמה מלכה חייב מיתה. בעברית, מי שרומז באצבעו, ליד המלך למישהו, המלך עבר לידו, יש רשות למלך להרוג אותו. שהמלך עובר ביטול טוטלי. ספרי דמי זה היה ברששת, שהוא היה עיוור, הוא שאל איזה קוטי אחד, אומר, תגיד לי מתי שהמלך עובר, ואני אעשה ברכה, יש ברכה שנמצא המלך. הוא היה עיוור, הוא לא יכול לראות. אז היה טופים ורעש גדול, ועכשיו המלך עובר. אמר לו לא. ככה היה חצוצרות. אבל עכשיו המלך עובר. אמר לו לא. הוא מתפלא, איך ברששת יודע שהמלך הוא עיוור, איך הוא יודע אם הוא עובר או לא. עוד הפעם. היה בכל מיני קולות, בכל מיני עניינים. אמר לו, עכשיו, תברך. אמר לו לא. שקט מוחלט. אז הוא נתן ברכה וברך. כתוב, לא ברעש השם, לא באש השם, כי אם בכל דממה דקה. ביטול טוטלי.
ככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. להבין מה זה להמליך בראש השנה, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. ששופר עולה בגימטריה מלך מלכות, שממליכים אותו בשופר, פשטות. איך היו ממליכים מלכים פעם? עושים טו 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 טו, הנה המלך, יחי המלך. כן? ככה הם עושים גם אומות העולם להבדיל מאיתנו. אז גם את הקדוש הוא ממליכים בשופר. אז מה כל כך חשוב בשופר הזה? התוצאה, אז זה משנה דווקא השופר. אז בוא נסביר. עכשיו בואו נראה דבר יפה. מה זה הביטול המלכת המלך? כדי שהמלך ירצה להיות מלך צריך להתבטל אליו לגמרי. אז מעוררים במלך את הרצון למלוך. זה כמו שיש איזה ראש עיר, עיר בעייתית. אף אחד לא רוצה להיות ראש עיר שם. למה? בלגן. יש מלא חובות, מלא עניינים, יש הרבה בעיות אובייקטיביות. לא מציאה גדולה להיות ראש עיר. היה אדם מאוד מוכשר, שהתושבים רצו שהוא יהיה ראש העיר. אז איך הם עוררו בו את הרצון למלוך, שהוא יהיה המלך כביכול, התבטלו כולם אליו, הוא מה שאתה אומר, אנחנו איתך, יחי המלך, ואמרו לו, אין כמוך, ואתה, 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 אומר, טוב, אם זה ככה, אני מקבל את התפקיד. אז אנחנו, הקדוש ברוך הוא כביכול מסלק את רצונו למלוך כל בראש השנה, מסלק את הרצון, ועל זה שאנחנו מבקשים שימלוך עלינו, מקבלים קבלת עול, מלכות שמיים, אז הוא הרצון, ברצון החדש של מלוך עלינו. ככה זה הסדר. אנחנו תלוי בנו, בעבודה שלנו. עכשיו בואו נספר סיפור שקרה עם האדמו"ר הזקן, שקשור לעניין הזה. ומעשה שהיה, כך היה. היה איזה מהנדס, שהמהנדס הזה, הוא היה קשור לאדמו"ר הזקן, יהודי. היה מכרז שהצאר הוציא מכרז לבנות גשר גדול, כי הצאר רצה שהגשר יקרא על שמו, וככה לפאר את שמו של הצאר באיזה גשר שייתן תועלת לציבור, על אחד הנהרות. אז הוא לקח, עשו מכרז, המלוכה של הצאר עשתה מכרז, והגישו אנשים את ההצעות שלהם לגשר, כל מיני רעיונות, וכמה זה. ביניהם, אחד המגישים היה יהודי. הוא הגיע, היו צריכים, אתה צריך להיכנס אל הצאר בעצמך, ולהגיש את ההצעה על השולחן שלו. אחר כך היו בודקים את זה, המהנדיסים של הצאר, בודקים את ההצעות, בוחרים להם איזה סגנון, איזה מהנדס יזכה במכרז. טוב. אז היהודי הגיע, הוא ראה את הצאר, נכנס לצאר, נתן לו את המעטפה ששם יש את כל התוכניות, הצאר ככה הסתכל עליו, יצא החוצה. מישהו זכה, במכרז לא היה יהודי, זה גוי, מהנדס גוי, בסדר. הצאר כותב מכתב ליהודי, כותב לו מכתב על דף מהשולחני של הצאר, כלומר זה לא היה דף רסמי של הצאר, הוא לקח חתיכת דף, וכתב לו מכתב בכתב יד עם חותמת שלו, אמר לו, אתה חייב לבוא אליי למגדל הזה והזה, ביום הזה והזה, בשעה הזאת והזאת. אם הוא היה זוכה במכרז, הוא יודע שזה בסדר, אז הוא רוצה לדבר איתו. הוא הבין שמשהו לא טוב, עד כדי כך הוא פחד הבן אדם, אותו המהנדס היהודי הזה, נפל למשכב, נעשה חולה. לא יכל לישון בלילה. עבר עליו סיוטי. החליט שהוא הולך לאדמו"ר הזקן. הלך לאדמו"ר הזקן, וסיפר לאדמו"ר הזקן את הסיפור, ואמר לו, אני יודע למה הוא קורא לי. אמר לו, למה? אמר שנכנסו אליו לפניי, וגם אחריי, אני הייתי באמצע.
כל מי שנכנס לצער, נכנס בביטול. היו בטלים אליו לגמרי, בפחד גדול. אני נכנסתי חופשי, בלי שום פחד. פחד רק מהקדוש ברוך הוא, כן? ונותן כבוד לאדמו"ר הזקן. אבל אני לא פחדתי. ועל זה הצער נפגע, שלא חיבדתי אותו כולו בחיל ורעדה ככה מפחד, על זה הוא קורא לי. האדמו"ר זקן רואה את המכתב של הצער, שומע את הסיפור, אומר לו האדמו"ר הזקן, מצטער, אני לא יכול לעזור לך. בעברית פשוטה, הלך עליך. יכול להגיד וידוי. ככה האדמו"ר הזקן אומר לו, הוא לא אומר לו, בעזרת השם, אני לא יכול לעזור לך. הוא שמע את זה, הבין שהמצב שלו ממש קשה, קשה ביותר. הוא התפלל להשם, ועשה זה, ותעניות, וזה, מה שאתם רוצים, עשה הצדקות. הגיע היום המיוחל במרכאות, של להיפגש באיזה מגדל של הצער, הוא ראה את ההזמנה, הוא נכנס למגדל, מגדל למעלה, בסוף המגדל למעלה, היה חדר ענק, עגול, בחדר היו עשרות דלתות, כלומר כל הקירות בעצם, זה היה דלת ליד דלת, דלת ליד דלת, מלא דלתות. עכשיו אתה לא יודע מאיפה יבוא הצרצר הזה, הצער, איזה דלת הוא ייכנס. עכשיו אוי ואבוי אם אני אהיה עם הגב לצער, אוי ואבוי, פגיעה בכבוד המלך. הוא היה חדר עגול, הוא עמד באמצע החדר, וכל רגע הוא הסתובב, אולי יבוא אולי מפה, אולי יבוא מפה, הוא היה בחוסר רגיעות מוחלט, הוא לא ידע מאיפה יבוא עליו הצרצר הזה, הצרה הזאת. פתאום הצער בא מאחוריו, נותן לו מכה על הכתף, מבהיל אותו, הוא נבהל כולו, כפל, הוא הסתובב מיד לצער, רועד כולו ומגמגם. אמר לו הצער, ככה מקבלים פני צער, הבנת? עוף הביתה מפה מהר. עשה לו בית ספר, היה לו מזל. ככה מקבלים פני צער. את המלך ככה מקבלים. אתה חושב זה חבר שלך? ככה אתה בא למלך. אז הוא בא לאדמו"ר זקן, אומר לו, אדמו"ר זקן, זה היה, ידעתי שהכל יהיה איתך בסדר. אבל לא רציתי להגיד לך. זה שאתה תתבטל קצת, יהיה לך קצת פחד, וזה תלמד איך להתבטל לקדוש ברוך הוא. איך להתבטל לפני, לא צר, לפני מלך, מלכי המלוכים הקודש ברוך הוא. שאתה תדע, זה תקנה בנפשך את הביטול הזה, אז תבין, זה נקרא ביטול. הוא עשה לך שיעור מאלף, איך עומדים לפני מלך אמיתי. אז פה, מה סיפרנו את הסיפור הזה? בשביל שנבין, בראש השנה, ממליכים את הקדוש. פתאום אומר, שמע, כבוד הצער, אין לי מקרר בבית, סדר לי את המקרר. שאני צועק, שמע, אצלי יש מקרר, אבל הוא ריק. אחד צועק, שמע, נתקו לי את החשמל. אתה עכשיו בביטול, ביטול טוטלי, לפני המלך. שום מילה, כל דממה דקה, מה אתה מבקש בקשות אישיות פה? איך זה מסתדר? זה ממש, לכן, ולפי הזוהר, שרשב"י אומר את זה, שמי שמבקש שנקרא כלב, איך זה בכלל? כל ישראל מבקשים, יש זה לפרנסה, שכולם קונים אותה, הרבה כסף מוצאים על זה. אז מה קורה פה? מה זה לא, משהו פה לא מסתדר לנו. עם הביטול ועם הזה, זה לא הולך ביחד. אז הרב נותן משהו נפלא בזה, משהו ממש ממש מאוד נפלא, נפלא ביותר. כשיהודי מבקש בקשה, אז אם הוא מבקש בשביל עצמו, אז זה קצת בעיה באמת, הוא לא בטל. אם מבקש בשביל שאני יוכל לעבוד אותך כמו שצריך, כלומר, לשם שמיים, יהיה לי מספיק כסף, דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים, מחמידתו של אדם, בגשמיות, של אוטו שלא יתקלקל, אוטוטו. זה בסדר. אבל מי אמר
שאני באמת מבקש בשביל השם. אני אומר שזה בשביל השם, ואני מבקש בשבילי, שאני בית טוב. גם אני אעבוד את זה, אני אעשה שיעור תורה בבית, כן, אין בעיה. אני מוכן לתרום איזה בכל החיים שלי, איזה שעה שיעור תורה בבית. אז זה לא נקרא שזה בשביל השם. על מי אתה עובד? אתה אומר, אני רוצה עכשיו מרצדס. אוקיי, עוד יפה, למה? אני הולך עם אנשים עשירים, וכל אחד יש לו אוטו יפה, ורק אני יש לי איזה טרנטה. אני רוצה להיות כמוהם. אז אם אתה מבקש את זה לכבוד השם, שיש דתי, שהשם נותן לו ברכת השם, והתוצאה של ברכת הוויה זה גם האוטו החדש שאתה קנית, אוטו מכובד. טוב, אבל אם אתה רוצה בשבילך שלך הרגשה טובה, אז זה לא מתאים לביטול שדיברנו מקודם, זה לא הולך בי, אז לא מסתדר. הרב מסביר את זה על ידי פירוש של הבעל שם טוב על הפסוק, רעבים וגם צמאים נפשם בהם תתעטף. רעבים וגם צמאים, כאשר יהודי רעב וצמא בגשמית, הוא צמא כפשוטו מת לשתות, כל הכרה או מים, הוא מת לשתות, הוא גם רעב, הוא רוצה לאכול כפשוטו בלי שום פירושים. אז רעבים וגם צמאים, אצלנו, אצל עם ישראל, איך זה עובד? משום נפשם בהם תתעטף. הנפש האלוקית מגרה את הבלוטות, הגירוי שבנפש הבהמית, כדי שאדם ירצה לאכול את הסטייק הזה, או לאכול את זה, או לאכול את זה, או לאכול את זה. הנפש הבהמית. מה זאת אומרת? הנפש האלוקית מגרה את הנפש האלוקית רוצה לאכול עכשיו. היא רוצה ללמוד תורה, להתפלל, מה לה ולזה. בכל דבר גשמי יש ניצוץ אלוקי, שתפקידנו לברר את אותו הניצוץ. על ידי ברכה, על ידי נתינת צדקה, אם זה כסף, על ידי שימוש אלוקי בדבר. כל הגשמיות, אם לא בסתירה בכלל הרוחניות, אם חלק אינטגרלי מאחדות השם, הוא לא נמצא רק בתורה, רק בתפילה, ורק בזקן ורק בפאות, לא, הוא נמצא בכל מקום, בכל דבר, באותו תוקף, באותו תוקף, שנמצא בכל מקום, לגמרי. אז אומר הבעל שם טוב, זה שיהודי פתאום הוא רעב, הבלוטות שלו אומרות לו, אתה צריך להתחיל לאכול, המוח של פקודה, זה בגלל שהנפש האלוקית רואה איזה מזון מסוים, שהיא רואה את הניצוץ האלוקי שבו, והיא רוצה לברר, איך אפשר לברר אותו? רק כדי שיאכלו אותו, כדי שאוכלים אותו ומעלים אותו למעלה. זו הסיבה הפנימית שהוא רוצה לאכול, החיצונית, הוא רעב, צמא, הוא רוצה כבוד, הוא רוצה עכשיו אוטו חדש, אוטו הכי יפה, הוא רוצה על זה יותר מדי כסף. נכון, זה בחיצונית. בפנימיות, הסיבה הפנימית שזה אצלו ולא אצלי, יש קשר פנימי בין הפח הזה, הברזל הזה, שבו ניצוצות מסוימים, שרק הוא יכול לברר אותם. אז הנפש האלוקית התלבשה באמת, יהיה לך כבוד, יכבדו אותך מהדבר הזה, תעשה את זה, אבל דרך זה היא מבררת את הניצוץ האלוקי שקיים בדבר. יופי. אז יוצא בזה, שגם יהודי ביקש לעצמו, שזה לא הכי טוב. צריך לבקש קודם כל מה? שם שמיים, לכבוד השם. לא רק להגיד בפה. תתכוון לזה, להגיד בפה זה לא בא להגיד, אני בפה יכול להגיד מה שאתה רוצה. שאני מתכוון בלבבי, דובר אמת בלבבו, זה עבודה. אבל לא הצלחת. גם אם האדם לא התכוון לשם שמיים. ואמר מה שהוא רצה, והוא רצה, אמרנו דברים חיצוניים, האמת הפנימית, נפשם לנפש האלוקית מתעטפת בבהמית, מעוררת לרצות את החפץ, את האוכל, את המים, בשביל לברר אותו. אז זה בסדר. זה סוג אחר כבר. זה הבעל שם טוב. שהוא סידר את העניין הזה, בעצם שגם שיהודי מבקש בפנימיותו זה בסדר. כלומר,
הוא הכל לשם שמיים. אומר הברדיצ'ובר, איך כל כך גשמיות מבקשים כל כך הרבה גשמיות? אם ניקח את כל הבקשות של עם ישראל, מה כולם רוצים? פרנסה, פרנסה, בריאות, פרנסה, בריאות, שידוך, כל אחד מעניינים שלו. בסדר. ניקח את כל הבקשות, נסחט אותם. אומר הברדי, נסחט את זה. מה יצא מזה? עוד גשמיות. נסחט את מה שסחטנו. הסחוט מן הסחוט, נסחוט עוד גשמיות. נסחוט עוד יותר שהכל לשם שמיים. שבחיצוניות זה כמו שמר בעל שם טוב. חיצוניות זה נראה לא שם שמיים, בפנימיות הכל לשם שמיים. אז לכן צריכים לבקש גשמיות, אבל שיהיה חדור באלוקות. עכשיו נסביר את הקטע הזה. איך זה מסתדר, מה שעכשיו דיברנו, נביא את זה להפטרה. אנחנו קוראים הפטרה של הפטרת חנה. מה הסיבה שקוראים הפטרת חנה? מה הקשר ראש השנה? כי חנה נפקדה בראש השנה. טוב, אז יש קשר. בגלל שהיא נפקדה בראש השנה, אז קוראים את ההפטרה. ואם הייתה נפקדת בפסח, היו קוראים את ההפטרה בפסח. לא. ככה זה יוצא. אם בגלל שהיא נפקדה בראש השנה, אז קוראים את ההפטרה, אם הייתה נפקדת בפסח, היינו צריכים לקרוא את זה בפסח. לא, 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 לא. זה לא רק שהיא נפקדה בראש השנה, זה נכון, טכנית, יש בזה עומק עמוק בהפטרה, שקשורה למהות של ראש השנה. לכן קוראים את ההפטרה. מה יש שם? משהו מאוד נפלא ויפה. זה קצת רקע. חנה היא במצב מאוד לא פשוט, 19 שנה אין לה ילדים. יש לה אלקנה שתי נשים. אחד קוראים לה חנה, אחד פנינה. פנינה יש לה ילדים, והיא כל פעם שהיא יולדת, היא מכעסת ומשפילה את חנה. למה היא עושה את זה? לשם שמיים. למה היא עושה את זה? כדי לעורר את חנה שהיא תתפלל שיהיה לה גם כן ילדים. הדרך לא טובה. היא בחרה בדרך מאוד לא נעימה. אבל הכוונה רצויה. ולכן, רבת בנים ומללה. מי זאת? פנינה. הילדים שלה מתו. יש דעה שנשארו שני ילדים, שחנה ימצא אותם ככה, הציל אותם. יש כמה דעות במדרש. וחנה, 19 שנה, עלי, שהוא כהן במשכן שילה, מכיר את חנה, מכיר את הסיפור שלה, אישית. יודע שהיא צדיקה, צדיקה גדולה. אין לה ילדים, היא בוכה על זה, הוא כואב את כאבה. באותו היום כתוב, וישב עלי על כיסאו, אומר רש"י. מה זה כיסאו? שני פירושים. פירוש אחד, שהוא הפך להיות כהן גדול. פירוש שני, שהוא נעשה שופט באותו היום. הוא היה השופט של כלל ישראל. כמו בנו שמואל. אוקיי? אז הוא התעלה. אדם שעולה ברמה רוחנית, כהן גדול או שופט, אז נפתחים לו המוחין, המידות, הוא מתעלה לא רק על הכיסא פיזי, גם נפשי, מנטלי, הוא מקבל דרגות משמיים, כוחות אלוקיים. איך ייתכן, שואל הרבי, שבאותו היום שהוא נבחר לתפקיד הגבוה ביותר בעם ישראל, הוא פוגש את חנה, שהוא מכיר אותה 19 שנה, הוא שומע אותה שהיא מרבה להתפלל, שפתיה נאות וקולה לא יישמע, והוא אומר לה, עד מתי תשתכרי נסירי עינך מעלייך? אתה פוגע בה, אתה אומר על האישה הצדיקה הזאת, שהיא נכנסה שיכורה? איך אתה מדבר ככה? נסירי עינך מעלייך? תראו לכם איזה רבנית גדולה, באמת רבנית גדולה באמת, של רב גדול ואמיתי, לא איזה בבור, רב אמיתי גדול, פורסמת, והוא מפורסם, וטובים צדיקים. היא נכנסה
לאיזה בית כנסת התפללה, בא איזה גבאי חשוב או רב של הבית כנסת, צועק עליה, איזה שיכורה, תצאי לך בשיכורה, החוצה, מה זה הדבר הזה? מה אתה מדבר? זה מה שעושה אלי? לכאורה. זה מה שהוא עשה, אבל צריכים לנתח את הדברים. משהו פה לא מסתדר. לא מתאים לאישיות שלו. עכשיו, הוא לא מוציא אותה, אחרי שאמר לה את זה, אם הייתה באמת שיכורה כפשוטו. שיכורה. היה צריך לקרוא לחבר'ה שאחרים על הסדר שם. חבר'ה, יש נשים שאחראיות, קחו אותה בשתי ידיים, משמר הגבול, כן? קחו אותה החוצה. פה זה משכן שלו. פה ארון הברית. ארון הברית, הלוחות של משה רבנו שם. אתה לא מתאים שיקורות פה, אאוט. הוא לא עושה את זה. אם הוא לא עושה את זה, כלומר, היא לא הייתה שיקור. אז מה אמר השיקור? זאת אומרת, לא אישה שיקורה. שיקורה זה אותיות כשרה. כלומר, אני לא שיקורה, אני כשרה. אלא קשת רוח אנוכי. אתה יודע שאני קשת רוח. והוא אומר לה, הוא רואה אותה, על מה היא מדברת, אומר לה, היא אומרת לו, אני רוצה בן, והבן הזה, אני מקדישה אותו לכאן, אליך. אומר לה, השם ימלא שאלתך. שאלתך, לא כתוב שאלתך, שאלתך, שלייתך, היה לה בעיה שלא היה יכול להיות לה שליה. כתוצאה מזה לא יכלה להביא ילד לעולם. אז גם את זה היה, עשה לה נס. והכל בסדר. הברכה התקיימה, עולת שמואל, בגיל 3, ילד כזה מתוק וחמוד, מהפאות הקטנות, חמודי מתוקי, בלי טיטול כבר, הביאה אותו על מי? לאלי, אלי מגדל אותו. מה היה פה? אלי חשב, לא שהיא שיכורה בגשמיות, אלי חשב שהיא שיכורה מהרצונות העצמיים שלה, ממה שהיא רוצה לממש את הנשיות שלה. אישה רוצה לחבוק בן, להניק אותו, לחבק אותו, לנשק אותו. אישה אימא, היא רוצה להיות אימא, אימא נורמלית. עכשיו על זה היא בוכה, מרבה בתפילה יותר מדי, כי היא חושבת על עצמה. שהיא ענתה לו שהילד הזה, היא מקדישה אותו אליך, לפה. הבין שזה לא לממש את נשיותה, את העצמיות שלה, מימוש עצמי, מה שקוראים היום. זה מה זה? כל זה בשביל עם ישראל. מה השם ימלא שאלתך. הוא ידע שהיא צדיקה, הוא ידע שהיא לא שיכורה, לכן הוציא אותה. הוא לא חשב שהיא שיכורה מהרצונות העצמיים. אנחנו בתפילה לפעמים יכולים להיות שיכורים, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, את זה ואת זה ואת זה. גם את זה לא לשכוח. בצבע כזה וכזה. בסדר. יופי. הקדוש ברוך הוא אין לו גבול, מה שאתה רוצה יכול לתת לך, זה נכון. רצונות עצמיים. כך בא מישהו לאדמו"ר הזקן עם בן עזריה. אמר לו, ככה, אני רוצה ככה, אני צריך את זה, אני צריך את זה, אני צריך את זה. יופי. ומה צריכים ממך, אתה לא אומר? מה צריך ממך, מה אתה עושה? לא רק מה שאתה צריך. כל פנים, אז אומר הרבי, כל אחד מאיתנו, יש פה את הכהן הגדול, אלי. אלי אומר, עד מתי תשתכרין? תפסיק להשתכר מצד עצמך, להיות לעוף, אדם עף על עצמו. עף על עצמו, אני רוצה את זה, אני מגיע לי את זה, מגיע. טוב, אין בעיה, אבל מה אתה עושה? צריך גם את זה, צריך שיהיה איזון בין הדברים. אם אתה מבקש, מה שאתה מבקש? אתה מבקש שזה חדור, במה? בלעשות רצון השם. אז הבקשה שלך תמולא. אם אתה באמת תכוון לזה. לא אומר בפה, בפה גם אני יכול עכשיו להגיד בלי להתאמץ. זה לא חוכמה, גם התוכי יכול לעזור. באמת, באמת.
שאתה מתכוון למה שאתה אומר, בוודאי יהיה לך את הברכה, בלי גבול אמיתי. עכשיו בוא נראה לה. כתוב שם, וירם קרן משיחו, בתפילת חנה. רואים, שאול נמשך בפח שמן. הפח נשבר ואנחנו נמלט. המלכות של שאול לא החזיק המעמד. דוד נמשך בקרן. קרן בשם, ישפכו את השמן על ראשו. מי שפך את זה? שמואל. שמואל בקורא שמו. שהוא משך אותו. ועד היום מלכות בדוד. כלומר, עד היום המשיח יהיה מזרע בן דוד. מה זה וירם קרן משיחו? מה זה וירם קרן משיחו? זה הקרן, זה כמו השופר שאנחנו תוקעים, מקרן, ומה? מה הנקודה אלינו? שיהודי מבקש מהקדוש. בקשות. הוא חדור ולעוקמה שכינתה מעפרה. להקים את השכינה מעפרה. קומי מעפר קומי. תעוררי. מעפר תקומי. ואכפת לו על זה שאנחנו בגלות, כואב לו על הגלות. כואב לו שמשיח עדיין לא יהיה. כואב לו. הוא חדור בזה. הוא רוצה, אני צריך בשביל להביא את הגאולה, אוטו חדש, מהדגם הזה והזה, אין בעיה. אני צריך גם שיהיה בנק מספיק כסף, אין בעיה. מה שאתה רוצה, אם אתה חדור בעניין הזה, אתה חדור באמת, כל זה, אתה שם את עצמך בצד, וכל זה המטרה האמיתית שלך, אתה בפרויקט של הקדוש ברוך הוא, ביאת משיח צדקנו, אז אתה תקבל בין הראשונים. אבל אם אתה אכפת לך מעצמך, אתה שיקור ברצונות העצמיים שלך, תחכה בתור, נראה מי יהיה, מתי תקבל לשנה הזאת, שנה הבאה או אחרת. אז לבקש מותר. גם כאשר הבקשה היא לא תמיד נקייה, כי מצד הפנימיות אנחנו מתכוונים לזה ביאור של ניצוצות. אז גם כן מותר. אבל מה שהרצוי, הנכון הוא, איך להיות, מה שאמר הזוהר, זה אלה שכמו כלב, אלה שמבקשים לא בשביל הקדוש ברוך הוא, מבקשים בשביל עצמם נטו. אז אבל מה, בפנימיות הם גם יש להם רצון טוב, אבל לא תמיד זה יוצא לפועל. אז אנחנו עכשיו נברך כל מי שבשיעור, מי שלא בשיעור, כל בית ישראל. שנה טובה ומתוקה, שנת אורה, ברכה, גילה, ניצה, הצלחה, דבר טוב, מה שאנחנו מברכים כל האלף בית. שנה טובה ומתוקה, וזה הכל מתחיל, הראש, אם הראש שלך טוב, הראש טוב, הכל טוב. יש לך ראש טוב, מה זה ראש טוב? חיובי. לכן אומרים, שנה טובה, עולה בגימטריה מחשבה טובה. אם יש לנו, איפה חושבים? בראש. רוב הבני אדם חושבים בראש, כן, נורמלי. אז אם אתה חושב בראש, טוב, מחשבה טובה, לך שנה טובה. מחשבה טובה על עצמך, על הקדוש ברוך הוא, על עם ישראל, על כל היהודים באשר הם, גם המרגיזים ביותר, גם על אלה שהם דתיים, ואפילו מאנש, שהרגיזו אותך, והתנהגו לא לפי המעמד שלהם, גם אותם מחשבה טובה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה איתי אני רואה, אתה חושב כמו שאני חושב. אז אם אתה איתי, תהיה לך ברכה והצלחה, כי אתה לא גורם פירוד, אתה עושה אחדות. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם. אז יעזור הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שעל ידי כך יש שנה טובה ומתוקה, בשורות טובות לכולם, ונראה את הרבי בקרוב ממש, וכן יהי רצון ואמן. בשורות טובות.